בוא חמוד שלי. תסגור את החלון. זה נותן ריח רע, המים העומדים האלה. ונכנסים גם יתושים. תני לי מנוחה. בוא חמוד שלי. אל תתכופף. אתה עלול ליפול למים. אתה יודע מה קרה למלך אשור בניפאל. הראשון, צריך להיזהר. עוד פעם דוגמאות מן ההיסטוריה היפה שלי. אני עייף מן ההיסטוריה. אני רוצה לראות איך הסירות על המים עושות כתמים בשמש. אתה לא יכול לראות אותם. אין שמש עכשיו. כבר לילה, חמוד שלי. נשאר הצל. הצל. אוי! אתה מרעיל אותי. בוא תשב. בוא. אתה לא תראה אותם באים. חבל על המאמץ. עכשיו לילה. רציתי לראות, אני כל כך אוהב להסתכל על המים. איך אתה יכול? זה עושה לי סחרחורת. הבניין הזה, האי הזה, אני לא מצליחה להתרגל אליהם. הכל מוקף מים. רק מים מתחת לחלונות, עד האופק. עכשיו שש אחרי הצהריים וכבר חושך. את זוכרת? בזמננו זה לא היה ככה. היה עדיין אור בשעה 9 בערב, ב-10, בחצות. זה נכון, באמת. איזה זיכרון. זה מאוד השתנה. בעצם למה לדעתך? אני לא יודע, סמירמיס יפה שלי. אולי זה בגלל שכמה שהולכים יותר, שוקים יותר. אולי זה בגלל כדור הארץ. שמסתובב ככה, סביב, סביב, סביב. סביב, סביב, חמוד שלי. אתה בלי ספק מלומד גדול. היית יכול להיות נשיא ראשי, מלך ראשי, או אפילו רופא ראשי. או מפקד ראשי, אילו רצית, אילו הייתה לך קצת אמביציה בחיים. מה לנו היה יוצא מזה? לא היינו חיים טוב יותר. חוץ מזה, אנחנו די מבוססים. איך שלא יהיה, אני מפקד. מפקד הבניין, מפקד השער. חמוד שלי קטן,
מתוק שלי. נורא משעמם לי. קודם היית עליז יותר, כשהסתכלת על המים. בוא, תעשה את עצמך כמו אז בערב, כדי לשעשע אותנו. תעשי את עצמך בעצמך. עכשיו זה התור שלך. התור שלך. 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 תשתי את התה שלך, סמירמיס. טוב, אז תעשה חיקוי של חודש פברואר. אני לא אוהב את חודשי השנה. כרגע אין לנו חודשים אחרים. באמת, תהיה נחמד אליי. טוב, אז הנה חודש פברואר. בדיוק. תודה, תודה, חמוד שלי. אתה כל כך מוכשר. היית יכול להיות לכל הפחות מפקד ראשי, אילו רצית. אני מפקד. אני מפקד שוער. ספר לי את הסיפור. אתה יודע, הסיפור, אוי, זה היה. עוד פעם, נמאס לי. אוי, זה היה. עוד פעם אותו הסיפור, תמיד את מבקשת את אותו הדבר. אוי, זה היה, אוי, זה משעמם. אנחנו נשואים כבר 75 שנים. וכל ערב, ממש כל ערב, אני צריך לספר לך את אותו הסיפור, לעשות חיקוי של אותם אנשים, אותם חודשים, תמיד אותו דבר. אולי נדבר על משהו אחר. אבל אני לא מתעייפת מזה. אלה הם החיים שלך, הם מרתקים אותי. את מכירה אותם בעל פה. זה כאילו שכחתי הכל תכף ומיד. יש לי ראש נקי כל ערב. אני עושה את זה בכוונה, אני לוקחת סמים משלשלים. אני נהיית חדשה למענך, חמוד שלי, כל ערב. בוא, ספר לי, אני מבקשת. טוב, אם את רוצה. טוב, אז ספר לי את הסיפור שלך. זה גם הסיפור שלי, מה ששלך, שלי. אוי, זה היה. אוי, זה היה יפה שלי. אוי, זה היה חמוד שלי. אוי, זה היה כזה מבול. הגענו אל גדר גבוהה, היינו רטובים לגמרי, קפואים עד העצמות. מזה שעות, ימים, לילות, שבועות, חודשים, בגשם, שקשקו לנו האוזניים, הרגליים, הברכיים, האפים, השיניים, האוזניים. עברו כבר מאז המון שנים. הם לא הרשו לנו להיכנס, הם יכלו לפחות לפתוח את השער של הגן.
בתוך הגן, העשב היה רטום. היה שם שביל קטן שהוביל אל כיכר קטנה באמצע... איפה זה היה? את זוכרת? לא חמוד שלי, אני כבר לא יודעת. איך הגענו לשם? באיזו דרך? נדמה לי שקראו למקום הזה ארוסלימה. מעולם לא היה מקום כזה, חמוד שלי. כן, העיר הזאת הייתה קיימת, עובדה שהיא התמוטטה. זאת הייתה עיר של אור, עובדה שהיא קוותה. היא קוותה לפני 400,000 שנה. לא נשאר ממנה כלום היום. רק פזמון. ממש פזמון? מצחיק, איזה פזמון? אתה מאוד מוכשר, חמוד שלי. אילו הייתה לך קצת אמביציה בחיים, היית יכול להיות מלך ראשי, עיתונאי ראשי, שחקן ראשי, מפקד ראשי. אבל כל זה בקבר. בקבר השחור משחור, בקבר השחור אני אומרת לך. קיבלנו כאב בטן. אוי, זה היה כל כך מצחיק. הוא בא בזחילה הליצן הזה עם בטן ערומה. כזאת בטן הייתה לו, ועם שק מלא חול. ופתאום, טרח, הכל נשפך. כל החול, והליצן הזה עם בטן ערומה על האדמה. אוי, קיבלנו כאב חול על בטן אדמה. אוי, זה היה כזה. כזה צחוק שלך. אתה כל כך חמוד שלי, מוצלח. אתה כל כך, אתה יודע, כל כך, כל כך. היית יכול להיות משהו בחיים. הרבה יותר ממפקד בניין. נסתפק במורה. אולי פשוט קלקלת את ייעודך בחיים. אני קלקלתי אותו. אני שברתי אותו. איפה אתי?
אמא, אמא, איפה את אמא? אני יתום. אבל אני איתך, מה אתה דואג? זה לא אותו דבר. זה נראה מציפה שלי. את לא אמא שלי. יתום על זה. מי ישמור עליי? אבל אני כאן חבוץ. לא. את אמא, את אמא. הנה לך, את לא אמא שלי. חמוד שלי, אתה קורע לי את הלב. תפסיק לבכות, חמוד שלי. תזמין אותי. אני מרגיש מנופס, זה כואב לך. הייעוד שלי מרחיב לי, הוא התנפל. תרגע. אני יתום עליה, יתום עליה. יתום הראשי, אתה רוצה, אני את הלב. אימא, את לא אימא שלי. אני אשתך, אז עכשיו אני גם אימא שלך. לא, אתה יודע מה, אין לי יותר אימא. ככה, עוד לא הכל אבוד. יש לך בשורה, אתה תמיד אומר שתגיד אותה. יש לי בשורה, את צודקת. יש לי משהו בתוכי, משהו לאנושות יש לך בשורה. כן, אני לא כמו האחרים, יש לי אידיאל בחיים. כן, אתה לא כמו כל האחרים. אתה הרבה יותר מהם. בכל זאת היית עושה הרבה יותר טוב אילו הסתדרת עם כולם, כמו כולם. אתה רבת עם כל החברים שלך. עם כל המפקדים שלך, עם כל המנהלים שלך. אתה רבת עם אחיך. את יודעת שזאת לא הייתה אשמתי. את יודעת, סמירמיס, את יודעת טוב מאוד מה הוא אמר לי. מה הוא אמר? הוא אמר לי, יש לי פשפש, ואני באתי לבקר אתכם בתקווה להשאיר את הפשפש אצלכם. זה דברים שאומרים. לא היית צריך לשים לב. ומה עם קארל? למה רבת עם קארל? גם זה היה באשמתו? את הולכת להרגיז אותי. את הולכת להרגיז אותי. בטח שזה היה באשמתו. הוא בא ערב אחד והוא אמר לי, באתי לברך אתכם במזל, וכאן הוא אמר, אני צריך לירוק 3 פעמים. אבל הוא אמר, אני לא ארק 3 פעמים. אני רק אחשוב שאני יורק 3 פעמים. ואז הוא נחנק מרוב צחוק. היה לו לב טוב לקארל. בחיים צריך להיות פחות רגיש. אני לא אוהב את החוכמות האלה שלך.
אז היית צריך להיות כמו מלאך ראשי, נגר ראשי, או מלך שמנצח על תזמורת. לבטא את הרעיונות שלי. אבל זאת חובה קדושה. אסור לך להשתיק את הבשורה שלך. אתה חייב לגלות אותה לבני האדם. הם מצפים לה. כל היקום מצפה רק לך. אני אגיד. היית יכול להיות נואם ראשי אילו היה לך רק רצון בחיים. אני גאה, אני מאושרת שהחלטת סוף סוף לדבר אל כל הארצות, אל אירופה, אל כל היבשות. חבל, כל כך קשה לי להתבטא, אין לי את הכלילות. הכלילות באה כשמתחילים כמו החיים והמוות. תוך כדי דיבור מוצאים את הרעיונות ואת המילים ואת העיר ואת הגן. אולי מוצאים שוב הכל ולא נשארים יתומים. אני לא אדבר בעצמי. שכרתי נואם מקצועי והוא ידבר בשמי. תראי. אז מה? זה יהיה באמת הערב? לפחות הזמנת את כולם? את כל הנכבדים? את כל בעלי הבתים? את כל המלומדים? כן, אני הזמנתי אותם, את כל בעלי הבתים ואת כל המלומדים. ואת הגננים? והחימאים? והרבנים? והפחחים? והנגנים והכנרים והשליחים והנציגים והשוטרים והסוחרים והבניינים והעתים נובים והקרומוזומים? כן, אני הזמנתי אותם והזמנתי גם את הדברים והמלונאים והאומנים שרי. כולם גם קצת בעלי בתים וגם קצת מלומדים. אתה לא צריך להתעצבן, חמוד שלי. אני לא רוצה להפסיק לך, אבל אתה כל כך שכחן. כמו כל הגאונים. זאת אספה חשובה. כדאי שכולם יבואו הערב. ואתה יכול לסמוך עליהם? הם יבטיחו? תשתי את התה שלך, סמירמיס. והפיפיור? והפיפון? והפפיון? כן, הזמנתי אותם. אני אשא את דבריי. כל חיי אני מרגיש שאני נחנק. עכשיו הם ידעו הכל. הודות לך ולנועם. רק אתם מבינים אותי. אספת החברים מתחילה בעוד דקות אחדות. אז מה? אז זה באמת יהיה הערב? הם יבואו? לא היינו יכולים לדחות את האספה? זה לא יעייף אותנו קצת? אני לא חשבתי שזה עלול לעייף אותי. אתה קצת מצונן. כן. אז מה עושים? אז איך אפשר לבטל את ההזמנה? נוכל לדחות את האספה לערב אחר. אולי תוכל לטלפן? אלוהים אדירים, כבר מאוחר, לא, אני לא יכול. הם כבר צריכים להיות בדרך הנה. היית צריך להיות יותר זהיר?
מוצ'י. את הכובע. את יכולה לשחרר את הסיכה, ככה זה יהיה לך יותר נוח. לא, לא ישבו לך עליו, לא. תרשי לי לעזור לך עם המעיל פרווה שלך. לא, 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 הוא לא יתכמת טוב. איזו חליפה נחמדה. חולצה בשלושה צבעים. את חייבת לאכול מן הביסקוויטים שלי. לא, את לא שמנה. לא, הגלגלת, כן. אני אביא לך כיסא. צ'רם פרם פרם פרם. צ'רם פרם פרם פרם. שבי בינתיים בכיסא הזה. איזו מניפה יפה. בעלי הביא לי מניפה כזאת לפני 73 שנים. אני עדיין שומרת אותה אצלי. זאת הייתה מתנה לכבוד יום ההולדת שלי. החיים זה לא מה שהיה פעם. את צודקת. זהו בדיוק. ייתכן שכל זה משתנה. בעלי דואג לזה. הוא כבר יספר לך. שקט, שקט, סמירמיס. עוד לא הגיע הרגע המתאים. תסלחי לי, גבירתי, אם אני הצלחתי לעורר את סקרנותך.
תראי בבקשה, לא, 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 אל תתחכי בבקשה, אל תתחכי. פרם, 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 אינטרם. ים פרם, פרם, כן, פרם. ים פרם, פרם, פרם. שיר, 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 שיר. ים פרם, פרם, אין פרם. פרם, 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 אין פרם. ים פרם, פרם, פרם. כן, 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 כן. לא, לגמרי לא. לא, לא. כן. כן, לא. מה הצחה? חפיפה. היא מקסימה. היא שבתה את ליבך, מה? אני מברך אותך, גבירתי. את לא כמו כל הצעירים של היום, לא, לא, לא. המניפה, אני ארים לך את המניפה. רגע, יפה מאוד מצידך להתעניין בנו. אנחנו חיים כאן קצת בניתוק. בעלי הוא אינו שונא אנשים, אבל אוהב את היחידות. יש לי רדיו, אני יוצא לדוג בחכה. יש לנו חלון, יש עוד חלון. יש לנו שירות סירות די טוב. כן, בימי ראשון בבוקר שתיים עוברות. במזג אוויר יפה אפשר אפילו לראות את הירח. הוא עובד, ממשיך למלא את תפקידו כמפקד הבניין. זה ממלא אותו. מה שנכון שבגילו הוא כבר היה יכול לקחת לו קצת מנוחה. יהיה לי מספיק זמן לנוח בקבר. תגיד חמוד שלי. כן, המשפחה, מה שנשאר ממנה. חברים של בעלי עוד היו באים לראות אותנו לפני. כן. בחורף, ספר טוב ליד התנור. זיכרונות של חיים שלמים. חיים צנועים אמנם, אבל מלאים. שעתיים ביום הוא עובד על הבשורה שלו. חמוד שלי, באים, תיגש מהר. סליחה, סליחה גבירתי, רק לרגע, ואז רק לכי ותביאי כיסאות. תני לי בבקשה כמה רגעים. סורתי. אישיות סמכותית מאוד. הוא, המפקד, הוא, קולונל, שלום קולונל, לא, איזה כבוד עצום, לא בכלל, לא ציפיתי כלל, אני גאה לקבל בביתי הצנוע גיבור בעל שהוא כמה כמוך, כן. כל זאת עליי להודות בפניך ללא צניעות יתרה שאינני רואה את עצמי בלתי ראוי לביקורך. כן, בלתי ראוי, לא. איזה מדים יפים, איזה עיטורים יפים. מי זה חמוד? הנה חורה זה הקולונל.
הנה, תספרי את הדרגות, בואי, ותתקרבי, תתקרבי, ואני רוצה להציג אותה בפני הקולונל. רעייתי, הקולונל. שלום, קולונל. ברוך בואך. אתה חבר של בעלי, הוא מפקד. של בניין, של בניין. הוא כל כך מנומס. תקף רואים שהוא גנרל בכיר. אישיות. הכיסא הזה הוא בשבילך. קולונל, תואיל בטובך לבוא אחריי. כן, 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 כבר הגיע מישהו, אבל אנחנו מצפים לעוד אנשים. שב, בבקשה. זו גברת צעירה מחוג ידידינו. גברתי, זה הקולונל, איש צבא דגול. שב, בכיסא הזה. אני רואה שהקולונל רוצה לשבת ליד הגברת הצעירה. של הגברת הזאת עלול להגיע בכל רגע. עמוד שלי, מי האדון הזה? אמרתי לך, זה הקולונל. ידעתי. למה את שואלת? כדי לדעת. קולונל, בדלי הסיגריות, לא על הרצפה. בבקשה. קולונל, תזכיר לי בבקשה, באיזו מלחמה בדיוק אתה איבדת את העין שלך? אבל חביבתי, תתנגדי לו. תיקחו אותי למשל, כן, אני אולי נראה כמו חייל גרוע, אבל פעם אחת, בקרב אחד, אני במכה אחת, אני הרגתי 209, כן. קראנו להם ככה, לפני שהם קפצו גבוה כדי להתחמק, כן. הם אמנם היו מעטים מן הזבובים, כן, זה גם היה פחות משעשע, אבל קולונל, לולי כוח הרצון שלי לא... כן, זה באמת קצת... בלתי אפשרי. בעלי אינו משקר אף פעם. אנחנו אומנם קשישים, אבל עדיין שומרים על כבודנו. קולונל, גיבור אינו יכול להיות מושלם אם אין לו נימוס. אני כבר מכירה אותך שנים רבות. לעולם לא הייתי מאמינה זאת עליך. יש לי כל... לעולם לא הייתי מאמינה זאת עליי. יש לי כל... יש לנו עדיין כבוד עצמי. יש לי כל... וכן, וגם הערכה עצמי. יש לי כל... יש לך כן. כן, יש לי כל המיל, עדיין אפשרות... מישהו בא, סליחה, אני אלך לפתוח את הדלת, רק לכי להביא כיסאות. סילחו לי רבותיי, בבקשה. גברתי, אני פשוט לא מאמין, אבל... בעצם למה לא? כלומר, גברתי, אני דווקא חשבתי עלייך כל חיי, כל החיים, אנחנו היינו קוראים לך לבל. לבל?
כן, וזה בעלך, כן, סיפרו לי על הוודאי. או, גבירתי, את בכלל לא השתנית. כן, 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 וואה. כמה שאף שלך התארך, כמה שהוא התנפח. לא, אדוני, אני דווקא לא שמתי לב לזה ברגע הראשון, אבל כן, עכשיו אפשר לראות זה ככה. חבל, הוא נורא ארוך. זה בטח קרה לא בכוונה, מה? גברתי, איך זה בדיוק קרה? בהדרגה. לאט לאט, ככה. ידידי ואורחי, אני מקווה שאתה אינך מתנגד שאני קורא לך ידידי, ידידי היקר. אחרי הכל אני הכרתי את אשתך לפני הרבה שנים. מה, לא, לא, כן, היא הייתה בדיוק אותה אישה, רק עם אף אחר לגמרי. עושה רושם באמת שאתם מאוד אוהבים זה את זה. סמירמיס. הגיעו עוד שני אנשים. סמירמיס, תביאי עוד אף אחד, כיסא אחד. בואי, אני אציג אותך כאן לפני האורחים שלי. הנה, זאת גברת צעירה, ידידנו, אישה מאוד עדינה, וזה הקולונל, איש צבא דגול, כן. וזאת, גבירותיי ורבותיי, זאת הגברת לבל. טוב, אני רואה שאתה הבאת איתך שם מתנה. זה בשביל אשתי, סמירמיס. תכירי, הגברת לבל, חברה מילדות. חברה מילדות, אני סיפרתי לך עוד אודותיה לעיתים קרובות. לבל, וזה בעלה, בעלה, בעלה. שלום, גברתי. שלום, אדוני. הוא הביא לך מתנה. מה זה? פרח? נו, אריסה? נו, עורב? עץ הגס? באמת, את הרי רואה שזאת תמונה. תודה, אדוני. יפה מאוד. סלחי לי, גברתי. את יכולה להסתכל בה, אם את מעוניינת. קולונל, אתה יכול להסתכל בתמונה אם אתה מעוניין. דוקטור? דוקטור, יש לי שיווקים, אני מאוד רוצה להקשיב. אני לא מרגישה את כפות הרגליים, קר לי בעיניים, חם לי באצבעות, דוקר לי בכבד, שורף לי הלב. האיש הזה הוא לא רופא, הוא דוקטור למונטאז', מונטאז'ר. אין דבר, הוא בכל זאת מקסים, הוא נהדר. וזה לא בכדי לתת קומפלימנט. אני כולי נפעם, את כל כך השתנית, את בכלל לא השתנית. אני אהבתי אותך, אני אוהב אותך. באמת, אדוני? איפה הם? באמת? השלגים של חודש פברואר. באמת, אדוני? חבר לנשק של בעלי, זוטר, בעלי הרי מפקד גבוה.
זה כבר לא מתאים לגיל שלי. אתה חושב? את רוצה להיות יוליה שלי, ואני רומאו שלך. היופי טבוע עמוק בלבבות. את מבינה, אנחנו היינו יכולים לזכות באושר במשותף, ביופי, בנצח. הזמן חלף כל כך מהר כמו רכבת, השאיר לנו רק פסים על הפנים. אתה עושה לי צמרמורת. אתה אוהב את התחתונית שלי? אתה מעדיף את החצאית הזאת? חיים מסכנים של שוער בניין. גברתי, כדי להכין אומלט מגולגל, ביצה אחת הפאי, חמאה מלוך אופניים, וגם הסוכר חשוב שיהיה לא מר. יש לך אצבעות נפלאות. זוגתי האצילה סמירמיס, היא מילאה את מקומה של אמי. קולונל, אני כבר אמרתי לך פעמים רבות, את האושר ניתן להשיג במקום שהוא נמצא. באמת? אתה באמת חושב שאפשר ללדת ילדים בכל גיל? ילדים מכל גיל? מה שהציל אותי זה החיים הפנימיים שלי, הבית השקט, השלווה הנוקשה, המחקרים המדעיים שלי, הפילוסופיה, הבשורה שלי. אני עדיין לא בגדתי בבעלי המפקד. מעולם. בסך הכל, אני האימא המסכנה שלו. אני האימא של האימא. של האימא של אימו. לא, אני לא רוצה לטעום את ענוגות החיים. עיסוקים לא. מהסוג הנעלה ביותר. היה לנו בן, הוא חי כמובן. הוא הסתלק. זה סיפור שכיח, אבל די מוזר. הוא נטש את הוריו. היה לו לב זהב. זה היה די מזמן. ודווקא אהבנו אותה. אהבנו אותו כל כך. הוא טרק את הדלת. בעלי ואני ניסינו להחזיק אותו בכוח. הוא היה בן שבע. הוא עמד ברשות עצמו. קראנו אליו ילד שלי, בני. ילד שלי, בני. הוא לא הפנה את הראש. למרבה הצער, לא. לא היו לנו ילדים. אני מאוד רציתי שיהיה לי בן, גם סמירמיס. עשינו הכל. סמירמיס המסכנה, היא הייתה כל כך אמאית, אבל אולי כך היה צריך להיות. אני עצמי הייתי בן כפוי טובה. ייסורי לב, מצפון, חרטות, זה מה שיש, זה מה שנשאר. הוא אמר, אתם הורגים ציפורים. למה אתם הורגים ציפורים? אנחנו לא הורגים ציפורים. אף פעם לא פגענו בזבוב. היו לו דמעות גדולות בעיניים. הוא לא נתן לנו לנגב אותם. אי אפשר היה להתקרב אליו.
הוא הרים את האגרופים הקטנים שלו אלינו. אתם שקרנים. אתם רימיתם אותי. הרחובות מלאים ציפורים מתות. ילדים קטנים שגוססים. לא, זאת שירת הציפורים. לא, אלה גניחות. השמיים אדומים מדם. לא, ילד שלי. השמיים כחולים. הוא המשיך לצעוק. אתם הורגים ציפורים. אתם ניקרתם להם את העיניים. אבא, אמא, אתם רעים. אני לא רוצה להישאר אצלכם. נפלתי לרגליו. אבא שלי בכה. לא הצלחנו לעצור אותו. עוד שמענו אותו צועק. אבא, אמא, אני לא אראה אתכם לעולם. זה אתם האחראים. מה זה בדיוק אחראי? אני הנחתי לאמי למות לבד בתעלה בצד הדרך. היא קראה לי גונחת בקול חלש. בן שלי, ילד אהוב שלי, אל תשאיר אותי כאן לבד. תישאר עמי, לא נשאר לי עוד הרבה זמן. אל דאגה, אמא, אני אמרתי לה, אני אחזור עוד מעט. אני מיהרתי. הלכתי למסיבה לרקוד. אל דאגה, אמא, אני אחזור עוד מעט. כשחזרתי, היא הייתה כבר מתה, קבורה די עמוק. חפרתי באדמה, חיפשתי אותה. לא מצאתי. כן, אני יודע, ככה זה בחיים. הבנים תמיד נוטשים את אימם, ופחות או יותר הורגים את אביהם. אבל אני סובל מזה, הם דווקא לא. אל תדברו על זה איתו, עם בעלי. הוא הרי אהב את הוריו כל כך. הוא לא עזב אותם. טיפל בהם ופינק אותם. הם מתו בזרועותיו. הם נפרדו ממנו במילים, היית בן מושלם. אלוהים, יהיה טוב אליך. אני עדיין יכול לראות אותה שרועה בתעלה. היא החזיקה פרח זיוונית בידה והיא קראה לי, גוזל שלי, גוזל שלי, אל תשאיר אותי כאן למות לבד. גוזל שלי, גוזל שלי. לא, הוא לא כתב לנו אף פעם. חבר שלו אומר לנו מדי פעם, שראה אותו פה, שראה אותו שם, שהוא מרגיש טוב, שהוא בעל טוב. כן, גבירתי, כן, יש לנו בבניין הזה קולנוע, אמבטיה, בית קפה. כן. כן, כן, קולונל. כן, כמובן שזה בגלל שהוא... בסופו של דבר, זה מה שהיה. בתנאי. אני, הרי אינני אותו אני ודאי. כלומר... שלו, שלנו. למה ש... אני הרי אותו. אותו, אותה. אותם. היינו, כן, לא. בקיצור. בקיצור. אמרת משהו, גבירתי.
עוד אנשים, כיסאות, כיסאות. באמת היה לי נדמה ששמעתי שיחות מדהיות. הנואם צריך להביא החמוד שלי, צריך להכין את העולם להרצאה. קום, קום, בבקשה, רבותיי, קום. צריך להכין את העולם להרצאה. עזרו לי בבקשה. דוקטור, דוקטור, יש לך כאן. כאן. יד נבל. קולונל, אתה יכול לשבת, בבקשה. או, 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 התקשורת, העיתונות, היכנסו רבותיי, בבקשה. זה, רבותיי, זה הקולונל, איש צבא דגול. זאת גברת צעירה, בייחוד ידידינו, אישה מאוד עדינה. וזאת גברת לבל, לבל. זה בעלה הדוקטור. מה? לא, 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 הוא לא רופא. הוא דוקטור למונטאז', מונטאז'ר. כן, רבותיי, העיתונות. מה? בוודאי, קולונל, בוודאי. הם באו לשמוע את הנואם. הוא יגיע עוד מעט, כן, קצת סבלנות, רבותיי. אני מבטיח לכם שלא תשתעממו, כן. פרם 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 פרם. פרם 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 פרם. צ'ירם פרם פרם. צ'ירם פרם פרם. צ'ירם פרם פרם. פרם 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 פרם. פרם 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 צריך עוד כיסא אחד. בסדר, בסדר. אני עושה כל מה שאני יכולה. אני לא מכונה. בבקשה. אמרתי לי, מי זה כל האנשים האלה? בבקשה, בבקשה, רבותיי. בבקשה לשבת. הגברים עם הגברים, והגברות עם הגברות, או להפך. זה לא חשוב לי. בדיוק אותו דבר. הכיסאות האלה ישנים קצת, מה? זה מה שהיה, מה אפשר לעשות. מה? אתה רוצה את תלפן לפארקר ותקבל את פורד. השור בניפל יוצא מן הכלל. רבותיי, רבותיי, בבקשה, בבקשה. בלי רעיונות, אני לא מתראיין. כן, לא, לא. מה, היא עושה שם קצת יותר מהר עם הכיסאות האלה, שם לרמה. זה הכי מהר שאני יכולה. רבותיי. מי זה כל האנשים האלה? אני אסביר. רבותיי, בבקשה, בבקשה לשבת. של בעל הבית, בעל הבית יצעק עליכם, הוא איש מאוד מאוד מפחיד.
כן, אדוני בעל הבית, אני רוצה שאני אקנה ממנו את הכיסאות האלה, אבל אגיד לך משהו, הם לא שווים פרוטה, הכיסאות האלה. כן, בוא. בבקשה, בבקשה, הנה, יש לי שם הרגיל. אדוני, תשב כאן למשפחה שלך, בבקשה. כאן למשפחה, עם הילוח, את התאומים. עכשיו בואי, בואי, עזרי לי להציג את האנושים, בבקשה. הנה, בואי. הנה, בואי. זה הגברת, זה הגברת, זה הגברת, זה הגברת, זה הגברת, זה הגברת, זה הבעל שלה, זה הגברת שם עם הצילום, זה הגברת, בבקשה. לבשת את הגופייה שלך? שלי שלך. Yeah, I got it.
יהיו כיסות לכולם, אני מבטיח לכם. זה רק זה כדור שלא חסר בו דבר, וכל זאת צריך להיזהר. הצורה שלה עלולה להיעלם בפתאומיות. יש חורים דרכם, היא חומקת. בוא הם רוצים כל האנשים האלה, אני לא מסתובבים לתת לתת. אני לא אגואיסט. אני רוצה שהאנושות תצא נסתרת. אני גיליתי שיטה שלמה. אני שומעת את הקול שלו. השיטה שלי היא מושלמת. השיטה שלו מושלמת. הם מוכנים לציית להוראות שלי. הבה ניגל את העולם. אמת אחת לכולם. לעולם. אחריי. קדימה. מה קורה? אני לא יודע. לא, זה לא יאמן. האם זה יתכן? לא, לא. זה לא יאמן. אבל בכל זאת, אחרי כן, זה הקיסר! הוגמרתו הקיסר! מי זה חמוצ'י? קומו עליי לכם! הקיסר כאן אצלי בבית! אצלנו בבית! סמי רמי! חמוצ'י! הקיסר!
גדולה. איזה חסד נסגר, איזה רגע נפלא. יחי הקיסר! יחי הקיסר! תנו לי לעבור, תנו לי לעבור. איך אני יכול לפלס לי כאן דרך בדוחק הזה? תנו לי לעבור, אני צריך להגיע לקיסר, להביא בפניו את רגשי הוקמתי. תנו לי לעבור! תנו לו לעבור! חבוד שלי, תרגע! הוד מעלתו כאן! הוד מעלתו כאן! הוד מעלתו איתנו! הוד מעלתו נתן לי קריצה! הוד מעלתו לצידנו! ילדים, זוזו הצידה, ילדים, אל תסתירו לי את הקיסר, אני מתחנן לפניכם, אני רוצה לראות את מבטו השמימי, את פניו הנשואות, את העילה שלו, את הכתר של הוד מעלתו. אני מבחין, אני רואה. בביתי הצנוע, מעלתך, סלח לי, אני כל כך נרגש. בגוף שלישי, חמוד שלי. מעלתו, עוד מעלתו, אנא, אנא, סלח לי. אנחנו לא ציפינו כלל, היינו יכולים לא להיות בבית. או מושי, כל חיי, אני זכיתי רק בהשפלות. השפלות, השפלות. האהובים שלי התעשרו והחברים שלי בגדו בי. הם היכו אותי, הם רדפו אותי, אני ריחמתי, לא יכולתי להכות. הייתי יותר מדי טוב לב. טוב לב וטוב לב. הרחמים שלי הם שהכניעו אותי, אבל להם לא היו רחמים, לא. אני דקרתי בסיכה, הם החזירו לי בעלה, בסכין, בתותח, הם שברו לי את העצמות. העצמות, העצמות. הם חסו לי את המקום, הם גזלו אותי, הם הרגו אותי. אני הפכתי לאספן של אסונות וקבלן של קטסטרופות. קטסטרופות, קטסטרופות. כדי לשכוח את כל אלה, ניסיתי לטפס הרים, אז נשכו לי את הרגליים. רציתי לעלות במדרגות, השחיתו לי אותם. רציתי לטייל בעולם, אז לא קיבלתי דרכון. רציתי לחצות את הנהר, אז שרפו לי את הקשרים. שרפו את הקשרים. רציתי לעבור את הפרינאים, אז גיליתי שאין יותר פרינאים. אין יותר פרינאים. אבל מצד שני, אף פעם לא לקחו אותי בחשבון. אף פעם לא שלחו לי אפילו כרטיס הזמנה. מעלתו, תאמין לי, אני היחיד שיכול היה להציל את האנושות החולה אנושות. כל כך קשה לי, אני מתבטא בכבדות. חמוד שלי, תרגע. הנואם ידבר במקומך. עוד מעלתו כאן, עוד מעלתו יאזין לך, אל תדאג. אבל הנואם צריך היה להגיע, הוא לא יכול לתת להוד מעלתו לחכות. עוד מעלתו יסלח לו, הנואם יגיע עוד מעט, הודיעו לנו בטלפון.
עוד מעלתו אני מתחנן לפניך, קצת סבלנות, הנואם יגיע עוד מעט. עוד מעלתו, הנואם יגיע עוד מעט, הנה, אני פונה עליכם ללא הבדל, דת, מין, גזע, צבע, מצב חברתי, מצב משפחתי, מצב כללי. אני פונה אליכם בכדי להודות לכם מקרב ליבי. כן, אני רוצה להודות לכם שבאתם הנה בהמוניכם. כמו כן, אני רוצה להודות לכל אלה שאחראים לערב המוצלח הזה, למארגנים, לבעל הבית, לאדריכל, לבנאים שהקימו את הקירות האלה, לאלה שיצקו את היסודות של הבית. ברצוני להודות לנגרים שניסו את הכיסאות האלה שלהם אתם יושבים. כמו כן, ברצוני להודות לבעל המלאכה הנאמן שעיצב את הכורסה של כוחה שוקי הכניסה ברכות כה רבה, דבר שאינו מודע באדום לשלוט לנו ביד חזקה וזרוע נטויה. כמו כן, ברצוני להודות לכל אלה שאחראים על הטכנאות, המכונאות וההתחשמלות. וברצוני להודות לכל יצרני הנייר, למדפיסים, לאורחים, למגיעים, שבזכותם הפקנו את התוכניה המוכרת הזאת בכלל. כמו כן, ברצוני להודות לסולידריות הבינלאומית של בני האדם, פועלי כל העולם התאחדו. ברצוני להודות לעמי, לארצי, למולדתי, וברצוני להודות למוכרת התוכניה, לרעייתי הנאמנה סמי רמיס. הוא אף פעם לא שוכח. כמו כן, ברצוני להודות לכל מנהלי הקרנות כאן, שרק בזכות סיום הכספי הצלחנו לקיים את הערב המוצלח הזה. וברצוני להודות מעל הכל לריבוננו האהוב, הוד מעלתו הקיסר. שליחותי נשלמה, הרי הבשורה שלי תוגג עוד מעט לך, הוד מעלתך, ולעולם כולו, לעולם, או למה שנשאר ממנו. ומהשאריות האלה אפשר לעשות מרק יטריות נפלא. הוד מעלתו יסלח לו, הנואם יבוא עוד מעט. הוא יבוא. הנואם כאן, נואם יקר שלי, זה זמן רב שאינני לי זוכה להכרה ולהערכה מצד בני עמי, אולי כך צריך להיות, זה לא מה שחשוב כרגע. נואם יקר שלי, אני מפקיד בידיך את הבשורה שלי לדורות הבאים. זוגתי הנאמנה, אחרי שנים ארוכות של עמל למען הקדמה האנושית, לא נותר לנו אלא לפרוש כדי להקריב את הקורבן העליון, קורבן שאיש אינו דורש אותו מאיתנו, אך אנו נקיים אותו למרות הכל. אנו נמות במלוא התהילה. נמות כדי להיות להגשה. זוגתי הנאמנה, את שהאמן בי אמונה בלתי מעורערת, את שמעולם לא עזבת אותי, מעולם. הנה דרכה עכשיו, ברגע נשגב זה, ההמון מפריד בינינו ללא רחמים.
ואני קיוויתי אור מי ייתן, ואותו אור זקן יחסה את השלדים של שנינו יחדיו בקבר משותם. ובשרנו הזקן ינעים לאותם תולעים ביחד נרכב. ועכשיו קביעותינו תיפולנה הרחק זו מזו, ואנו נרכב בבדידות תהומות המים. לנצח! אנו נהיה מאוחדים בזמן ובנצח. אנו נהיה מאוחדים במרחב. אנו נמות באותו רגע עצמו. סמירמיס, יפה שלי, אנחנו נותיר עקבות אחרינו, כי אנו בני אדם ולא ערים. יהיה רחוב על שמנו. עוד מעלתו, אני מבקש ממך סליחה ומחילה. יחין לאדם, ואל תשכח, הפרט והאדם זה אותו אדם עצמו. ושלום. שלום.